ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של יום טוב. And we say שהחיינו, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. We praise you Adonai God, ruler of the universe, who has kept us alive and well so that we can celebrate this special time. It is also customary. Yeah.